צריך להזכיר לגבר, לא תמיד הוא זוכר לומר, זה לא אומר שרק את בסדר, זה רק אומר שאולי נגמר. סימן שאת צריכה דבר אחר, זה סימן שאת לבד, סימן שאין לך אף אחד, סימן שאת צריכה גבר אחר. כן, אם את לא תמיד בוכה, זו לא סיבה להיות מודאגת, זה בטח לא אומר שאת טועה יותר, ואת כבר לא לבד, סימן שיש לך כבר אחד, סימן שאת כבר לא גבר אחר.